אז אם התודה נכנסת לדמיונות שער והלב מועץ, הלב מועט ישר זה פעמון, אני לקודה בתוך חלום. אני לקודה בתוך חלום, זה אומר, בואי נראה מה התודעה החולמת, את רואה את זה? זה חלום, זה הבדלה, זה נגמר. ואז הכי קל לחזור לתחושה. כי התחושה בשדה של הגוף הפיזי, אם זה נשימה או כל חוויה פיזית, זאת המציאות, נכון? זה אומר, היא, במציאות באותו רגע אין פחד. כי פחד הוא בעצם לא קיים. למה פחד לא קיים? כי הוא אשליה, דמיוני. כן, כל מה שהתודעה מדמיינת. חפתי אותו, חזק. היא, לא, זה לא קיים, כי זה דמיוני. משהו שהוא דמיוני לא קיים, זה כמו ניצור פה עיר דמיונית, אין פה עיר בתוך החלל הזה. לא קיים. כשרואים את זה, פשוט זה הכי משחרר. לראות את זה כחלום, משחררים, התודעה משתחררת, וגם ביום יום את יכולה לראות, אופ, הנה התודעה חולמת עכשיו, תתעוררי מהחלום. לא תזוזו עם עיניים פקוחות, פשוט תהיו ללא תנועה. במקום להביט החוצה תביטו פנימה. ותראו אם יש מחשבה. ברקע אתם נמצאים ללא תנועה. מודעות שהיא מודעת לעצמה, לא למחשבה. שקטה, נוכחת. פשוט להיות מושרש בשקט הזה.